אז מה מצב אנשים כאן סטאט לבראדר, והיום אני רוצה להראות לכם משהו שהוא מאוד מאוד מגניב לפי דעתי. מדי פעם בגלל האפדייט החדש יש לכם כל מיני אבנטים שזה כמו חפש את המטמון וצריך למצוא שלושה רמזים ואז מגיעים למטמון, והמטמון זה בעצם דאבל אקטיב אקשן ריבולבר, זה נשק חדש שאי אפשר לקנות אותו בחנות, אפשר להשיג אותו אך ורק במשימה הזאת. ביררתי טיפה על הנשק הזה, זה נשק מ-Red Redemption 2, שזה עוד משחק של רוקסטאר. והאמת שזה משהו מאוד מגניב, סתכלו, הוא יורד די מהר. אני לא יודע אם הוא חזק, אבל ככה נראית סוף המשימה, שבעצם הגעתי לכאן עם האופנוע שלי, שכנראה הם הרסו לי אותו. פתחתי את הטבע, ושם היה את הקטח הזה. מההתחלה לא חשבתי אם לצלם את זה, ולא יודע. עכשיו אני מצלם את זה, כי לא ידעתי בכלל מה זה, חשבתי זה סתם איזה אוצר שמביא לכם כסף, אבל זה לא. זה בעצם מקדח מיוחד, הנה גם בעידן יש אותו. וזהו. רק רציתי להתקן אתכם. אם עשיתם את המשימות של הטרז'ר ויצא לכם משהו אחר, תרשמו לי בתגובות למטה, או אם גם אם קיבלתם את האקדח, תרשמו לי למטה, אני רוצה לראות אם אפשר לשפר את זה. אז בואו נלך. אוקיי, אז הגענו לחלות נשקים. איזה מוזיקה יש פה, איזה סטלה כזה. ובואו נראה אם אפשר למצוא את האקדח שלנו, הנה הוא. טוב, אז כנראה שאין לו אפשרות להוסיף לו עוד שדרוגים, אבל כן, זה אקדח שהוא מאוד יפה, ואפשר רק להוסיף לו תחמושת. הוא נראה גם נדיר, לא ראיתי שאפשר לקנות אותו, לא נראה לי שאפשר בכלל לקנות אותו. לא, לא נראה לי אפשר לקנות את זה, אפשר להשיג אותו רק מהמשימה הזו נראה לי. וזהו להיום, זה בעצם אקדח שהוא מאוד מאוד מגניב, מאוד שווה, ורק רציתי לעדכן אתכם שאם אתם רואים משימה כזו בסשן שלכם, כדאי לכם ללכת ולעשות אותה, כי בסוף זה ישתלם לכם וייצא לכם אקדח מגניב, שכנראה אין אותו לכל אחד, אז הוא די נדיר. אז זאת פוסטנו של אנשים, מקווה שנהנתם, אל תשכחו שעוד מעט יש לנו לייב. רק רציתי לעדכן אתכם, וזהו. שיהיה לכם אחלה יום.